להביא כל מיני נשמות וכל מיני אנשים שכן יש להם שייכות, והם כן יתקנו. זו הסיבה שאנחנו עדיין המשיח לא בא. למה יש לנו כעת צרות? מציקים לנו אומות העולם, אבל הרב אזולאי כותב, כאשר יש סתימות בצדרת, כאשר מצוות לא עולות, לא זה, אז נעצר השפע בעולם, והאומות סובלים מזה. אז האומות סובלים, הם מיד מציקים לנו, הם לא יודעים אפילו למה, כי השרים שלהם אומרים להם להכות בישראל. עכשיו כל שר ושר, איזה ראש ממשלה בעולם, אתה חושב שהוא ברשות עצמו? לא. השר שלו משוגע אומר לו, כך תעשה לישראל. אז אנחנו, כששומעים את זה, צריכים להתחזק באמונה, שווים בתשובה, ואז צועקים לקדוש ברוך הוא, ונפתח הצינור, אז הם עוזבים אותנו. עד שהגיע הזמן שכבר די, תם כל השפע ונגמר הכל, אז הם קמים עלינו, וכל פעם זה נדלק המנוע ונכבה, נדלק ונכבה. עד שזה יום אחד. מדלק, אתה מוכן? שיבואו עליך לפה וזה, עם טילים, על כל יחסו את כל שמי המדינה, מה נעשה? ימותו אנשים, אתה מוכן? תינוקות ונשים, ואנשים יסבלו, מה אתה מדבר? אז מה? אני לא יודע אז מה, תשאיר את זה לקדוש ברוך הוא שקט.